בוקר טוב וחג שמח למאזיני תאגיד השידור הישראלי בארץ ובעולם. אנחנו בחג הראשון של פסח, והשנה היא 2020, זו שנה שאנחנו נזכור אותה עוד הרבה שנים. היא לא פשוטה. בוקר טוב. כן, מיד נגיע אליך, אלוף טולטקובסקי הוא האורח שלנו היום, אבל לפני כן אני רוצה להזכיר למאזינים שאנחנו בסדרת משדרי חג, הסדרה הידועה שלנו, ראיון על שתי רגליים, שמביאים אותה לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג, והיום האורח שלנו יהיה אלוף דן טולטקובסקי, שהספיק בימי חייו להיות גם טייס קרב ב-RAF, בחיל האוויר הבריטי המלכותי במלחמת העולם השנייה, וגם מפקד חיל האוויר הישראלי במבצע קדש, ואחרי שיצא מן הצבא, הוא היה אחד הראשונים, אם לא הראשון, שהתחיל בהון סיכון, קרן הון סיכון לקידום הטכנולוגיה בישראל, ועל כל הדברים האלה אנחנו נדבר. האלוף טולטקובסקי, בוקר טוב לך, חג שמח. בוקר טוב, חג שמח. כמה נקודות לדיון. קודם כל, איך אתה מבלה את הימים הנוראים האלה עם הקורונה? אני קצין מנהלה של עצמי, עוסק בכל מיני דברים. כן, אתה את הנכדים והזה, אתה לא יכול לראות. כן. בין כמה אתה היום, אם מותר לשאול, אלוף טולטקובסקי? 99, מזה שבועיים שלושה. 99 פלוס שבועיים. לא, פלוס עוד כמה שבועות. עוד כמה שבועות. אנחנו לא נתחיל בך, אנחנו נתחיל בסבא שלך, הנדיב הלא ידוע, גולדברג. כן. מי הוא היה? אנשים לא שמעו עליו. יש כאלה שכן שמעו, אבל רובם לא. וכדאי היה אולי להוסיף 2-3 מילים בנושא הזה. סבא היה אדם מאוד לא רגיל. סבא יצחק ליב גולדברג. נכתבה ביוגרפיה שלו בשם הנדיב הלא ידוע. הוא גדל למשפחה בפורז'ני על גבול גרמניה, בליטה, והם היו בין היתר הסוכנים הבלעדיים של בייר ברוסיה, והיה להם עסק של תרופות וחומרי גלם לתרופות. יצחק לייב גולדברג ניסה לבת של משפחת פינס בשקי שעסקו אף הם בתרופות, והוא חיבר את השניים כשהוא התחתן עם הבת וחיבר לעסק גדול, ובידי בקנה המידה של ליטה באותם הימים עם סניפים קטנים בסין ובלונדון. בידי מכתב שהוא כתב לאבא אחרי הנישואים, שהוא רוצה לצבור רכוש, אבל לא עבור משפחתו, כי מעבור הציונות. זה היה סבא. בינתיים הוא השקיע כל הזמן, השקיע תרם כל הזמן בפלסטינה. השקיע ביקב ראשון לציון, באפק בלונדון, אנגלו-פלסטיין, שהפך להיות בנק לאומי דהיום. השקיע עזר למושבה בשם הרטוב של עולים מבולגריה שבינתיים נעלמה בדרך לירושלים, בייסוד האוניברסיטה העברית בטקס באמפיתיאטרון. הוא תרם את האדמה. אמר ויצמן בנאום הפתיחה שלו, בין היתר דיבר על הציוני הרוסי גולדברג שתרם קרוב ל-90% מהאדמה. בינתיים הוא המשיך לתרום ולהשקיע בפלסטינה. בצוואה שלו הוא השאיר 50% ממה שנשאר מכספו לקרן הקיימת. הטרגדיה הגדולה של חייו הייתה שבנימין גולדברג, בנו הצעיר, נהרג במאורעות ב-1921. שהוא וכמה חברים יצאו להושיע זוג פועלים יהודים שנתקעו בדרך.
זו הייתה הטרגדיה של חייו של סבא. סבא השתקר סופית בארץ ב-1919, והוריי גם כן, תכף נדבר על אבי, אבל השתקעו סופית ב-1919. אז זהו, אני עכשיו הייתי רוצה לשאול אותך, אלוף טולקובסקי, על האבא, על שמואל. ברצון, אין זמן להזכיר כמה שורות שכתב ביאליק על סבא. אבא היה בן למשפחת יהלומנים באנטוורפן, ציונים. הוא היה בן הבכור, הוא היה ציוני מנערותו, היה אגרונום, והוא הגיע ארצה ב-1911 וניהל פרדס גדול שהמשפחה קנתה כ-150 דונם בשולי רחובות. ב-1914 הוא היה בדרכו לחופשת קיץ לפגוש את המשפחה באנטוורפן, כאשר פרצה מלחמת העולם. מלחמת העולם הראשונה. הראשונה, כן. והוא גויס לצבא הבלגי, שניגף בפני צבא גרמני הרבה יותר חזק, וחלק לא מבוטל מהצבא הגיע לאנגליה, כולל אבי. והוא יצר קשר עם סוקולוב ואחר כך עם ויצמן ועבד איתם. הוא היה בלתי תלוי מבחינה כספית, מכיוון שסבא גולדברג מינה אותו אחראי לסניף שלו בלונדון. ואבא הגיע לשוודיה, שלף משם את אשתו לעתיד, רשל ניוטה, וחזר לבריטניה, ובסוף ב-1919 חזרו כולם לתל אביב, לארץ ישראל. אבא היה איש אשכולות. הוא היה מומחה גדול לגידול הדרים. הוא ניהל פרדס שהמשפחה קנתה 150 דונם ליד רחובות. והוא הקים יחד עם שותף חברה לפירות יפו לייצוא בהדרים. לימים הוא ניהל מרכז פרי הדר שהקימה ממשלת המנדט בתל אביב. הוא היה חבר מרכז ההגנה, והוא היה, הודות לשנים שהוא בילה באנגליה בין בלגיה לארץ ישראל, הוא קיים קשר, הוא נתבקש לקיים קשר עם המנדט. ויש סיפורים לא מבוטלים על התקופה הזו, כולל הגעתו של הרברט סמואל, הנציב הראשון, ארצה ביפו, שזה סיפור מעניין בפני עצמו. ב-1950 אבי הקים את הנציגות הדיפלומטית בשוויץ. אבל בוא, אלוף טולקובסקי, בוא נחזור לשנת לידתך, 1921. נכון. איפה נולדת? אני נולדתי בתל אביב בדרך אלנבי, שהסתרה בין רוטשילד וכיכר המושבות בערך, שהפכה להיות לימים רחוב אלנבי, כאשר סללו כביש משם עד הים. גדלתי בתל אביב, למדתי בגימנסיה הרצליה. להמשיך משם? אני מניח שאתה בוודאי זוכר את הגמלים, כן, שהלכו לאורך שפת הים. אני זוכר את שיירות הגמלים שהובילו זיו זיו, כן. בדרך אלנבי מהים ליפו ולתל אביב, שקמה ב-1909. אני עוד זוכר את דיזנגוף, ראש העיר הראשון והידוע של תל אביב. כן.
מה שקרה לי, כאמור, למדתי בגימנסיה הרצליה. לא סיימתי את הלימודים כי רציתי ללמוד הנדסה, והוריי החליטו שאני צריך להכיר קצת העולם החיצון, ושלחו אותי לאוניברסיטה בלונדון, ושם התחלתי ללמוד, ואז פרצה מלחמת העולם השנייה, והתנדבתי באמצע הלימודים ל-RAF, אבל הבירוקרטיה שם הייתה יותר גרועה מאשר מה שאנחנו מכירים בארץ. אולי זה לא הבירוקרטיה, אולי זה בגלל שהיית יהודי? לא, היה לי, זה היה בגלל זה שהיה לי פספורט פלסטיני, וזה היה טעון אישור של משרד האווירייה בלונדון, וזה לקח חודשים ארוכים. אגב, במקביל התגייסו ל-RAF ישר מפלסטינה חבורה של ישראלים, כולל את עזר ויצמן וחבריו, אבל אני הייתי באנגליה, והספקתי בגלל ביורוקרטיה לסיים את לימודיי ולהתחיל לעבוד קצת, ובסוף גויסתי בספטמבר 42 ל-RAF. נשלחתי ללמוד בדרום אפריקה, זה היה חלק מתוכנית גדולה מאוד באימפריה של, כי אי אפשר היה להכין טייסים באנגליה בגלל הבליץ הגרמני, ההתקפות החוזרות ונשנות של חיל האוויר הגרמני, וקיבלתי את הכנפיים בדרום אפריקה, ואחר כך קורס אימון מבצעי באבו סוויר במצרים. על איזה מטוסים טסת, אלוף טולקובסקי? אני למדתי לטוס על ספיטפייר באבו סוויר, ונשלחתי לקורסיקה לעסוק בליווי מפציצים בינוניים אמריקאים שפעלו בצפון איטליה. מי שקרא את הספר Catch 22 מכיר את הסיפור מבחינה היתולית. מלכוד 22, נכון, נכון. כן. אנחנו ליווינו את המפציצים הבינוניים האלה. זה נמשך כמה זמן, היה הרבה נונמם. וגם זה נגמר. ואז נשלחתי לטייסת ביוון, כי הייתה מהפכה קומוניסטית ביוון שנמשכה. ובשלב מסוים הקומוניסטים החזיקו בשני שליש מהאתונה, מהעיר אתונה, והייתי מטייסת שמה, ואחר כך נזדמן לי להסתובב לא מעט בטיסה ביוון שנהניתי מאוד ממנה. זה הסיפור שלי עד שהסתיימה המלחמה, ואני מצאתי את עצמי באירופה בג'וב כמהנדס על יד לונדון, ויום בהיר אחד אני הייתי חבר ההגנה בנערותי, חבר פלוגת הקשר בהגנה בתל אביב, וברגע מסוים ביותי בלונדון התקשר איתי מכר מההגנה ואמר שעוסקים בגיוס חבר'ה שהיו בחיל האוויר הבריטי ואחרים, והייתה התנדבות אדירה של מה שנקרא מחל, בעיקר מארצות הברית. המחל הם מתנדבי חוץ לארץ. כן. כן. וגם מאנגליה, ו התקשרו איתי ועזבתי את העבודה, ואמרו לי שאני אעסוק, צריך להטיס ארצה מטוסים שנרכשו, ומצאתי את עצמי במטוס קטן בפריז, לוקח אותו ללוד. אבל הגעתי לרומא והייתה לי תאונה על הקרקע, כי למנוע של אותו מטוס קטן היה הרגל לא סימפטי, שבסיבוב הראשוני של פרופלר, לפני התנעת המנוע, הוא נהג לתת קפיצות. הוא נתן קפיצה וכמעט שהוריד לי את הזרוע.
בקיצור, זה לא היה טוב. והתקשרתי עם ההגנה והייתי ונסעתי, הייתי נוסע על מטס של 4 מטוסי אנסון שנרכשו, דו-מנועים להדרכה שנרכשו באנגליה, בדרכם לארץ. רשמית הם היו אמורים לטוס לסינגפור, אבל זה היה כיסוי. אבל לי, זו הייתה השטות, לי היה דרכון פלסטיני. והייתי בגבס. יצאנו לדרך, הגענו לרודוס, שם הוחרמו המטוסים על ידי משטרת המשטרה הבריטית ששלטה למעשה בעניינים ביוון באותה עת, שהורכבה בעיקרה משוטרים אקס פלסטינה ואירלנד. זאת אומרת שהמודיעין הבריטי עקב אחריכם. המודיעין הבריטי כנראה שעקב, אבל זה היה קל מאוד בשבילו, מפני שאנחנו נחתנו ברודוס לתדלוק, ונעצרנו שם, הוחרמו המטוסים על ידי המשטרה. היינו שם כחודש, ואז הופיע מפקד המשטרה הבריטי מאתונה עם סגנו והתחילו לתחקר אותנו, ואז קרה דבר משעשע. אני תוחקרתי ושעה, ולמחרת היום התקשר איתי המושל היווני ברודוס ואמר, והזמין אותי לפגישה. הלכתי אליו, הוא אמר לי, אתה חופשי. אמרתי לו, כיצד? אומר, מפני שקולונל פלוני מהמשטרה הבריטית פגש את ההורים שלך, ואתה לא יכול להיות קומוניסט. וזה מי שקרא את ספרי הריגול של בריטים אחרי במלחמת העולם השנייה וכל מה שקרה אחר כך, מה לחיוך. אז הגעתי לאתונה, ושוחררו אחר כך כל חבריי המחלניקים שלמעשה הובילו את המטס הזה של 4 מטוסים שאף פעם לא הגיעו ארצה, המטוסים נשארו שם. ואז הייתה טיסה לאתונה של חברת פן אפריקן שהוקמה על ידי יהודים דרום אפריקאים לפעילות בארץ, כולל קשר עם יוון, ועליתי על מטוס כזה והגעתי ארצה ב-12 במאי 1948. זאת אומרת, אתה הגעת יומיים לפני הכרזת המדינה? בדיוק. ובהכרזת המדינה מצאתי את עצמי בנחלת בנימין עם חבר מחיל האוויר, כי גויסתי בינתיים לחיל האוויר, והאזנו לנאום הגדול והמפורסם של בן גוריון על הקמת המדינה. זה היה ב-12 לחודש, בחמישה, כעבור יומיים התחילה המלחמה. שמעתי את ההפצצות, לא היה לנו חיל האוויר עדיין, והמצרים תקפו, חיל האוויר המצרי תקף את שדה דוב, וגם למרבה ההלצה את רמת דוד שהייתה עדיין בידי ה-RAF. כן. ואת תל אביב נהרגו לא מעט אנשים. אלוף טולקובסקי, אחד הטייסים הידועים ביותר ממלחמת העצמאות הוא מודי אלון, כן. שנהרג במלחמה. אתה הכרת אותו? היטב. הוא למד איתי בגימנסיה הרצליה, הגיע בשלב של בספר תיכון, והיינו אפילו חברים לספסל. הוא היה בחור יוצא מן הכלל, היה למעשה הכי מבוגר מכולנו בכיתה, והיה כבר, היה מראשוני החברים בהגנה, והכרתי אותו היטב.
איך הוא נהרג? הוא נהרג במטוס מסרשמיט שהוא הטיס באימונים משדה תל נוף בדרך לשדה התעופה בהרצליה, הזמני למסעי קרב, והוא בנחיתה איבד את המנוע והתרסק. וזו הייתה טרגדיה, כי מודי אלון לבטח, לו חי, היה די מהר מגיע לפקד על חיל האוויר. היה בחור מאוד מוכשר, עם כושר מנהיגות וסימפטי מאוד. זהו, מוטי, זה חבל עליו. כן, זה אסון גדול היה. היה עוד מפקד חיל אוויר, שהיה מפקד חיל אוויר השני, אני חושב, אהרון רמז, גם אותו הכרת. אהרון רמז, בהחלט. אני גויסתי לחיל האוויר כמובן, אבל לא הייתי מסוגל לשבת במטוס, כי הייתה לי זרוע שמקולקלת לגמרי, ושירתתי בבנדי המטה המבצעים במלון הירקון. ישראל אמיר היה המנהל באותה עת של חיל האוויר, וכעבור כמה ימים שבהם אגב הגיעו בין היתר מטוסי B-17, מפציצים כבדים שנרכשו בארצות הברית על ידי אל שוימה וחבריו ואליהו סחרוב ואחרים, והגיעו ארצה. אז אולי רק תרשה לי, האלוף טולקובסקי, לעזור למאזינים. אל שוימר היה נווט במפציץ אמריקני באוקיינוס השקט, ולימים הוא מהמקימים של התעשייה האווירית. וה-B-17 קראו לו מבצר מעופף, והוא שימש את חיל האוויר האמריקני באירופה. בזה אין ספק, אבל אל שוימר היה למעשה מהנדס תעופתי, מהנדס מכונות, מטוסים, והוא רכש את ניסיונו בחיל האוויר האמריקאי בתחזוקת מטוסים, והוא היה פעיל בנושא הרכש. אבל אבל בצ'כיה אימנו טייסים לעתיד עבור חיל האוויר הישראלי, ישראלים, כולל אגב כל מיני חבר'ה מוכרים עברו את צ'כיה, וצריך לנגיע לזה. ואני בינתיים הייתי במבצעים בתל אביב, ואחרי זה, למרות שלא ידעתי שום דבר על זה, בדברים האלה הייתי מונה על הדרכה, אני רק חזרתי בכלל לטיסה בסוף אותה שנה, 48, והדברים התגלגלו מהר מאוד, ומצאתי את עצמי בתפקיד של שופט ראשי של חיל האוויר בתימון גדול הראשון, שבו וחיים לסקוב היה ראש מהד, היה השופט הראשי של צה"ל, וכך נפגשנו. ואהרון רמז נאלץ למעשה להתפטר מחיל האוויר שלנו, מכיוון שהוא היה טייס בעריף כמוני, והוא האמין עמוקות בכך שחיל האוויר צריך להיות כפוף ישירות לשר הביטחון. זה לא ניתן היה לעשות במדינה קטנה כמו ישראל, והרמטכ"ל ידין ודאי שלא הסכים לזה, ואהרון, למרות שהוא למעשה בנה את חיל האוויר הישראלי, הוא נאלץ להתפטר. וירש אותו שלמה שמיר,
שהיה מפקד חטיבה, מפקד חיל הים ובעל את רישיון טייס מטוסים קלים שהוא רכש לפני קום המדינה, והוא היה תקופה קצרה. אני התגלגלתי כאמור בחיל האוויר בעקבות מה שקרה לי לתפקידים שונים ומשונים, ובסוף מצאתי את עצמי כמפקח כללי ושופט הראשי של חיל האוויר בתרגיל הגדול של צה"ל, כשלסקוב היה ראש מה"ד והשופט הראשי של צה"ל. נפגשנו ועבדנו ביחד בתרגיל הזה, נגמר כל העניין. אני למעשה רציתי כבר להשתחרר, אבל לסקוב ביקש ממני להצטרף כנציג חיל האוויר לקורס מתקדם עם אלופים וכן הלאה, שהתקיים 5 חודשים, ועשיתי זאת, ואחרי זה השתחררתי. לא הייתה לי שום כוונה להמשיך בקריירה צבאית. רציתי, היות ולמדתי הנדסה, ורציתי לעסוק בתעשייה. הייתי משוחרר שבועות ספורים, והתקשרו איתי מאצל הרמטכ"ל שהוא רוצה לראות אותי, והסתבר שהוא רוצה למנות את חיים לסקוב, ראש מה"ד, להיות מפקד חיל האוויר. וחיים עומד על כך שהוא מוכן לקבל את התפקיד אם אני אהיה ראש מטה שלו, כי הכרנו, כפי שהסברתי. ואמרתי לו, אבל אני משוחרר. אמרתי, תראה, אל תדאג, בעוד 6 חודשים יחזור עזר ויצמן מקורס גבוה ב-RAF, אתה יכול למסור לו את התפקיד. טוב, אז התגייסתי מחדש להיות ראש מטה של לסקוב, ולמותר לומר שכעבור 6 חודשים קרה מה שקרה, שאני תכף אסביר. לסקוב היה אדם יוצא מן הכלל, אדם בעל יכולות, לא רק כושר מנהיגות בולט, אבל ראש חזק מאוד, שהיה מסוגל להגיע לנושא חדש לחלוטין ולחפור בו ולחפור עד שהוא הבין אותו יותר טוב מכולנו, כי כולנו היינו בסך הכל טייסים, ואף פעם לא לימדו אותנו עבודת מטה, הוא לימד אותנו. וחוץ מזה, הוא ניהל מסע ומתן עם ידין בקשר לחיל האוויר במקומו בצה"ל, והשיג דבר חשוב מאוד, שהוכר שחיל האוויר, שמפקד חיל האוויר חובש 3 כובעים, הוא מפקד כוח האוויר, הוא החבר הבכיר בנושאי אוויר במטה הכללי, והוא היועץ מספר 1 של הרמטכ"ל בכל נושא אווירי. וזה פורסם בהוראות פיקוד העליון. זה היה הדבר חשוב ביותר. ותרומתו של חיים, ששירת צריך לדבר על זה, כמפקד חיל האוויר, הייתה תקופה מאוד מאוד חשובה לחיל האוויר. אבל בינתיים, יגאל ידין התפטר, נאלץ להתפטר אף הוא, כי היה קיצוץ אדיר בתקציב צה"ל, ושלמה שמיר מונה במקומו. אז אם תרשה לי, האלוף טולקובסקי, רק בשביל המאזינים, אני רוצה להסביר. יגאל ידין התפטר מפני שהוא לא קיבל את הקיצוצים הכבדים בצה"ל, בדיוק. ואת חוסר התקציב לאימונים, אבל בן גוריון הסביר לו שאין לנו כסף וחייבים להפנות אותם לקליטת עלייה. והיה ביניהם ויכוח קשה, וידין התפטר. היה ויכוח גדול מאוד, וידין התפטר. ובמקומו הומלך מרדכי מקלף. מקלף כרמטכ"ל, אבל בחיל האוויר זה היה
שלמה שמיר, כפי שהסברתי. מקלף היה רמטכ"ל על פי הסדר עם בן גוריון, בדיוק לשנה אחת. היה הסדר לשנה אחת, הובטח לו, כי הוא בכלל לא רצה... אגב, הייתה יריבות גדולה בינו לבין לסקוב, עוד כמייג'ורים בצבא הבריטי. מרדכי מקלף רצה לעסוק, להקים תעשיית פוספטים בנגב. אגב, בסוגריים, אני לימים הייתי חבר הדירקטוריון שלו, שזה משעשע מכל מקום. אז אני במקלף קיבלתי מינוי. הוא ניצל את העובדה שהייתה הבטחה ללסקוב שהוא יוכל ללמוד באוקספורד, ומקלף ניצל את זה והפך להיות רמטכ"ל. לסקוב עזב את לסקוב היה רמטכ"ל, עזב את הרמטכ"לות ונסע ללימודים באוקספורד. סליחה, הוא עזב את חיל האוויר, את הפיקוד על חיל האוויר, ונסע לאוקספורד ללימודים, ואני הפכתי להיות ממם מפקד חיל האוויר. מקלף זיהה אותי עם הכוחות היריבים של לסקוב, אבל כאמור הוא שרת כשנה, ואני בינתיים עברתי קורס, את הקורס המתקדם הזה עם חברים אלופים בצהר, ויצאתי והשתחררתי, וכעבור שבועות ספורים התקשרו איתי מלשכת הרמטכ"ל שהוא רוצה לראות אותי. זה עדיין היה ידין, וניגשתי אליו והוא הסביר לי שהוא רוצה למנות את לסקוב מפקד חיל האוויר, ואני צריך להיות ראש מטה שלו וכו' וכו'. אז נפתחה תקופה חדשה בחיי. התגייסתי מחדש ומילאתי את התפקיד של ראש מטה, עד ש... ולסקוב, ואחר כך של מפקד חיל האוויר. אבל לסקוב בתקופת מקלף כרמטכ"ל כבר נאלץ, מקלף ניצל את העובדה שהובטח ללסקוב שבתום שירותו הצבאי הוא ייסע לאוקספורד לימודים, וכך היה, וזה נוצל, ואני נותרתי כממם ראש מטה, ואת ילין הכרתי כי היינו צוות ביחד בקורס המתקדם, הכרנו היטב, והערכתי אותו מאוד מאוד, והוא הפך להיות המטכ"ל, ואני קיבלתי מינוי מלא. ואת הדרגה. מכל מקום, התחילה תקופה שלי של פיקוד על חיל האוויר. כשאתה היית מפקד חיל האוויר, האלוף טולקובסקי, אז היו טענות נגדך שקודם כל כששמעון פרס, שהיה מנכ"ל משרד הביטחון, הצליח להשיג... מטוסי קרב צרפתי עם אורגן, אתה התנגדת בהתחלה. מה בדיוק היה שם? זה היה כבר... אנחנו שלחנו את בני פלד, מפקד כנף, לימים מפקד חיל האוויר, לבדוק את מצב חיל האוויר הצרפתי, הבריטי והשוודי, מבחינת רכב, בתקווה שנוכל לרכוש מטוסים. ובמקביל... חיל האוויר שלח קבוצה, צוות לארצות הברית להתאמן במטוס קרב אמריקאי. אבל היה ביום בהיר אחד, ואני מפקד חיל האוויר, ובן גוריון עזב ובמקומו לבון, מודיעים לי שעומדים לקנות 12 מטוסי אורגן בצרפת. אני אמרתי שאני לא מוכן, מפני ש12 מטוסים זה טוב בשביל מסדר יום העצמאות. זה לא מתאים, לא מספיק להקמת טייסת בחיל האוויר. ואמרתי שאני מסרב.
לא רוצה אותם. ואז קיבלנו 24 מטוסים, והקמנו את טייסת אורגן, שהיה מטוס הסילון השני אחרי המטאור. לא אמרתי שכמה ימים אחרי שקיבלתי את הפיקוד על חיל האוויר, קיבלנו את המטאורים הראשונים. הבריטים בנדיבות שלהם מכרו טייסת מטאור לישראלים, טייסת לסוריה, טייסת ומפר ומטאורים לעיראק, לירדן וללבנון, ולנו גם כן טייסת אחת. אז היו לנו מטאורים ורכשנו בדרך. כן, אבל בוא נעצור לרגע, אלוף טולקובסקי, אחרי המטאורים ואחרי האורגנים. כן. מציעים לחיל האוויר הישראלי מטוסי מיסטר, ואתה מתנגד. למה? בני פלד דיווח לי כבר, כשהוא ביקר כמה חודשים לפני כן, שבחיל האוויר הצרפתי יש בעיות טכניות עם המיסטר הראשון. זה לא מנע בעד המשלחת שלנו בצרפת לנהל מסע ומתן על רכישת מיסטרים, שחיל האוויר הצרפתי רצה להיפטר מהם, והיה דיון מטכ"ל גדול עם הרמטכ"ל משה דיין כיושב ראש כמובן, ומי שהיה שם איתם משרד הביטחון, בלי להזכיר שמות, שהציג את התוכנית לרכוש מיסטר אחד מחיל האוויר הצרפתי. הגיע תורי ואמרתי שאני לא מוכן לרכוש שנרכוש מיסטר אחד, כי לחיל האוויר הצרפתי יש רק בעיות איתו, והוא גם לא רב שימושי כמו שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים מטוס שיכול גם לנהל קרבות אוויר וגם לתקוף מטרות קרקע. מכל מקום, אני דחיתי את זה, אמרתי אני לא מוכן לקבל את המיסטר אחד. זו הייתה שערוריה, והופעתי כאוחר ישראל, למרות שכולם בחיל האוויר ידעו מדוע. גם הצבעתי על מסרים שקיבלתי מהמשלחת, שסתרו את התוכנית של המיסטר אחד. ובסוף קיבלנו, והתקדם מסע ומתן על מיסטר 2. נובמבר 55, אנחנו גילינו את המטוסים המצריים, מיגים, על הקרקע, ואיליושינים בהרכבה ליד אלכסנדריה. ובנובמבר, באותה שנה, כשהיו הצילומים האלה בידי, ניגשתי אל הרמטכ"ל והראיתי לו את התצלומים למשה דיין ואמרתי לו, אני ממליץ לצאת למתקפה יזומה על חיל האוויר המצרי, משום שאם לא נקבל את המסתר שאנחנו רוצים עד מרץ אפריל 56, הרי שבקיץ לאחר מכן המצרים כבר יוכלו לתקוף אותנו, כמה חודשים לפני זה יוכלו לתקוף אותנו במיגים ובאיליושינים. שלח אותי הרמטכ"ל למוחרת היום אל בן גוריון, שסיפרתי לו את כל הסיפור, והוא רשם את הכל בפנקס, ואמר לי, זה מעניין, כי קולונל מיינרצהגן, שזה סיפור בפני עצמו מהצבא הבריטי לשעבר, גם כן התקשר איתי והמליץ על זה. וזה היה סוף השיחה. וחזרתי והתפקידים העיקריים שלי באותה תקופה היו למעשה להכין את חיל האוויר לכוננות, למצב כוננות רציני או מתח בכל עת, וללחום את המלחמות עם המטה הכללי. וכאן אני חוזר למה שהיה. בקדש, זה היה מלחמה יזומה על ידינו, כידוע. וחיל האוויר היה מוכן למלחמה עם ראשית מטוסי המסתר 2, מעטים,
וטייסים בודדים שעברו אימונים על המסתר. כעת היה מסע ומתן סופר סודי בין ישראל, בן גוריון, שמעון פרס, הצרפתים והבריטים, למבצע משותף נגד המצרים ונגד נאסר, כי נאסר סגר את תעלת סואץ וזה לא היה נוח לאימפריה הבריטית, והצרפתים ספגו מהלומות בצפון אפריקה אחרי המהלומה שהם ספגו במזרח הרחוק בדיאן ונפו, והשלושה החליטו להטות כתף ואישרו יציאה למבצע נגד מצרים, אבל בסודיות מוחלטת בהגנות, ואנחנו היינו אמורים לבצע את ההצנחה במיתלה, בהצנחה של גדוד בפיקודו של רפול, לימים רמטכ"ל במיתלה. אבל אנחנו רצינו להצניח במוצא, כי אנחנו גילינו שישבה שם בסך הכל יחידה של מעץ המצרית, אוהלים. אמן סרב לקבל את התפיסה, את הדעה הזו, ועמד על כך שזה צבא מצרי ועלינו לצנוח בכניסה המערבית דרומית, שזה משגה גדול מאוד, כי כתוצאה מזה אנחנו הצנחנו ליד פארקר בכניסה. מצבת פארקר, כן. מצבת פארקר, כן. הצנחנו בכניסה הדרומית, דרומית מערבית למיתלה, דרומית מזרחית למיתלה, והיו לנו אבדות רציניות, כי בינתיים איבדנו את כל ההתראה. המצרים שלא היו מוכנים בכלל לפני זה לצאת למלחמה, יצאו, שלחו כוחות למיתלה, ואז קרה מה שקרה. אבל תפסנו את המיתלה בסוף. זה היה תפקיד צה"ל. והבריטים והצרפתים יצאו, היו אמורים לצאת לכעבור 30 שעות נגד חיל האוויר המצרי והכוחות המצרים בתעלה. מה שקרה זה שהבריטים אומנם תקפו את חיל האוויר המצרי באלמזה, בקהיר מערב, ואחרי זה יצאו למעשה מהקרב. אתה לא כל כך האמנת שהבריטים ייכנסו למערכה. אתה בכלל לא האמנת לבריטים. אני לא האמנתי לבריטים, אני לא חשבתי שיכנסו למערכה, כי ידעתי, שערתי, שאנתוני אידן, שהיה ראש הממשלה לפני צ'רצ'יל, הערכתי שהוא לא ירצה להילחם. סופר לי אחר כך על ידי קצין אמריקאי, גנרל, שבאותה עת היה רב סרן, והוא היה חבר ועדה שמונתה על ידי אייזנהאואר הנשיא בפנטגון, הוועדה בפנטגון, לייעץ לנשיא מה לעשות כאשר הצרפתים והבריטים והישראלים יצאו למלחמה, והוא היה חבר הוועדה הזו, והוועדה הגיעה למסקנות שצריך לתת לישראלים לעשות את מלאכתם. אבל אבל באותה עת נכנס לדיון השר החוץ האמריקאי, ששמע את ההמלצות ואמר שזה איום ונורא, ומיד אמר לאייזנהאואר, אל תיתן לישראלים לעשות לבוקשם. אתה מדבר על ג'ון פוסטר דאלס. ג'ון פוסטר דאלס, בהחלט. הוא היה אנטי-ישראלי מובהק. כן, כן. והוא התנגד לכל פעילות
לכל אישור או הסכמה מצד אייזנהאואר למה שקורה כאן. כן. וזה היה סוף ההתעניינות האמריקאית. עכשיו, האלוף טולקובסקי, זמננו הולך וקצר לצערי הגדול, ואני רציתי להשאיר כמה דקות כדי לדבר על העבודות והמפעל שאתה עשית אחרי שהשתחררת מחיל האוויר ומצהל, ואני מדבר על אותה קבוצה של קרן הון סיכון. אז אנא אמור לנו בשתי מילים. קודם עבדתי בהשקעות דיסקונט, שהיה המוסד הראשון שהשקיע בתעשיות עתירות מדע. אחרי זה, ב-85, הקמתי עם חברי עוזי הגליל מאלרון ופרד אדלר, משקיע בהון סיכון ידוע אמריקאי, ובני ואחד בניי גדעון, הקימונו קרן הון סיכון הראשונה בארץ, ושפעלה את 12 השנים הרגילות של קבוצת הון סיכון פרטית. ב-85 וב-97 סיימנו את הקריירה בסדר, והשקענו גם בארץ וגם בארצות הברית. ופרד אדלר זה סיפור בפני עצמו בכלל, אדם יוצא מגדר הרגיל. ואז אני עברתי לחיים אזרחיים ולא עשיתי שום דבר. ומ-97 ועד היום אני עוסק בכל מיני דברים בעצמי. אז קרן הון סיכון חיה מ-85 עד 97, 12 שנה. כן. ואני מאז עוסק בכל מיני דברים. בעיקרם אני דואג לעצמי. כן, הנקודה הזאת הובנה. אני חושב שהשעון עשה בנו שמות, היינו מדברים עוד עוד ועוד, אבל אנחנו בכך נסתפק. האלוף דן טולקובסקי, תודה רבה לך וחג שמח. חג שמח ותודה לכם. ובזה אנחנו סיימנו עוד ראיון על שתי רגליים. היו איתנו, הביאו לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג, וליטל אטיאס, נתבת השידור, אני לא קורא לטכנאית, נתבת השידור. וחוץ מזה, מה שנותר לנו, זה לומר לכולכם חג שמח והרבה בריאות. תשמרו עליה, אני יצחק נוי.